אדוני ראש הממשלה, ערב טוב לך. ערב טוב מבורך. אנחנו נמצאים בערבו של ראש השנה. כמדומה שהשנה האחרונה עמדה בסימן של כותביות. מערכת הבחירות רק הדגישה את זה. אני מדבר למשל על הכותביות בענייני העדות. כותבים על זה מאמרים, מנהלים סימפוזיונים. כיצד אתה מתייחס לזה? איך ייתכן שאחרי 30 שנה הפער הזה עוד כל כך גדול? אני לא מסכים לדעה שיש כותביות, אבל קרה משהו מיוחד, זה נכון. המצב בקשר עם, כדי לומר זאת בפשטות, לא להסתיר שום דבר ולא לתייר דברים ולא לדחוף את המתח לשטיח, המצב עם אחינו בני עדות המזרח היה במשך למעלה מ-30 שנה כזה, המפלגה השלטת במשך 29 שנים גילתה איזו מידה של התנסות מעל ציבור זה. ואני יכול לתת רוחות רבות, אבל החשובות בהן הן דווקא האחרונות. למשל, דיבור על שתי תרבויות. מי שאומר שיש שתי תרבויות, אומר, התרבות שלי היא גבוהה מזו של זולתי. זו פגיעה חמורה, ואין פגיעה חמורה מזו. אדוני, אבל מערכת הבחירות תמה, ואתה מכהן כראש הממשלה של כל העם הזה. איך אתה חושב לגשר היום על הפער הזה? אבל העובדה שהפער הזה נפתח... אני אמרתי כבר לפני מספר ימים, הייתה ישיבת ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, והיו שם חברי המערך וחברי הליכוד וכדומה. ואמרתי להם, אני מוכן כל רגע לחתום יחד עם ראשי כל המפלגות, החל מן המערך, ויש עוד 7-8 סיעות בכנסת, לחתום על קרוז משותף לכולם ולקרוא לכל בית ישראל. הרי אמרתי זאת מספר פעמים, אבא ונאמר איש לרעהו, אב ונסלח לכל הדת בני ישראל, ולגר הגר בתוכם, כי לכל העם בשגגה. אנחנו עוברים לסדר היום, אנחנו עם אחד, תרבות אחת, יש לנו בעיות כלכליות וחברתיות ומדיניות, אבל נעמוד יחד, נפתור אותן, ונשכח את כל מה שהיה. כך נוהגת אומה. היא לא טובעת כל הימים בעבר. מערכת הבחירות עברה, חלפה, איננה עוד. צריך כבר לחשוב על מערכת הבחירות לכנסת ה-12, ידידי. אתה רומז לנו משהו, אדוני ראש הממשלה? אני לפעמים חושב עליה. הנה אמרתי לך, אזורי הבחירה, לא במקרה התבוננתי בהן. איפה יש הרבה אזרחים ואיפה יש מעט אזרחים. אבל יש לי בעיות אחרות לחשוב עליהן. אני יכולתי לומר זאת במידה של בדיחותה. אני בטוח שבמערך חושבים הרבה מאוד על הבחירות הבאות, אין שום ספק. הם גם רוצים לקצר את ימי הכנסת העשירית וללכת לקלפי. טוב, אם יעשו כן, אני לא אתנגד. כפי שזכור לך, אני עבריתי לחלוטין במערכת הבחירות, ואם תהיינה מערכות בחירות כל שנה, אני אהיה האיש הבריא ביותר בישראל. אבל אני חוזר ואומר, הבחירות שייכות לעבר. ואני מציע לכל חבריי בכל המפלגות, שנחתום יחד על פנייה אל כל הציבור, ללא הבדל ידע, ונאמר להם, הבחירות חלפו, בואו ונפעל יחד כיהודים, כבני עם אחד. אני רוצה לשים את הדגש באמת על המילה האחרונה במשפט שלך, על כיהודים. בזמן האחרון היה גם הרבה מריבות, התקדשויות במישור הדתי והחילוני. האלמנט האחרון זה היה ההחלטה של מועצת הרבנות הראשית שאתה התייחסת אליה, לגבי זה שההלכה היא זו שקובעת. כיצד אתה רואה את הכותביות הזו? טוב, הנה יש לך עוד דוגמה שלפעמים... אולי אפילו במפתיע לגמרי צומחת איזו בעיה בישראל, ואם אין לנו מספיק בעיות מעל פני השטח, אז אנחנו חופרים מתחת לפני השטח, ושם מוצאים בעיות. אבל אני כבר אמרתי ואני חוזר על כך, אחרי החגים, אם ירצה השם, אולי בין כסה לעשור, אולי אחרי כל החגים, אני אבקש את שני הרבנים הראשיים שלנו, את הרב עובדיה יוסף הראשון לציון, ואת הרב הראשי לארץ על הרב שלמה גורן, שיוועדו עימי. אני אבוא כמובן עליהם מתוך יחס הכבוד. ואבוא ונברר איתם את הסוגיה. אני בטוח שאנחנו נמצא הבנה. אדוני, אתם באמת משוכנע שכלי התקשורת הם עושים עוול לממשלה הזו? כלי התקשורת הם האנטי-ממשלתיים מובהקים. אנחנו, כשהיינו באופוזיציה, הכרענו ביחס להכנסת המושג
לגבי כלי התקשורת שהם ממלכתיים, והממשלה דאז לא רצתה את המשפט הזה. הודות ללחץ שלנו נתקבל החוק המכיל את המילים החשובות האלה. פירוש הדבר, הם לא מפלגתיים, הם ממלכתיים. אבל אלה העובדים בכלי התקשורת, אינני יודע בדיוק מי הם. הקבוצה שהיא למעשה מנהלת את עריכת החדשות וכדומה. הקבוצה הזאת מפרשת את המושג ממלכתיים אנטי-ממשלתיים. לא היה כדבר הזה בעבר. אדוני יודע שהמערך גם האשים את אותה קבוצה באותה אשמה. למערך יש תיאבון גדול, בשבילו לא מספיק מה שאתם עושים נגדנו. לא מספיק להם. לא, כשהמערך היה בשלטון הוא האשים אותנו שאנחנו פועלים נגד הממשלה. זה לא מעיד משהו? אני לא דרשתי שאתם תהיו נגד הממשלה כשהמערך היה בשלטון. אני טוען לממלכתיות, כלומר, צריך לתת בטלוויזיה או ברדיו ביטוי לכל גוון ציבורי רציני. בסוף השבוע כתב מי שהיה שר החוץ בממשלתך, משה דיין, כי האוטונומיה, ואני מצטט, נקברה, וראש הממשלה מנחם בגין ניצב כזקיף נאמן ליד קברה. סוף ציטוט. הוא כותב גם, ואני עוד פעם מצטט, שאנחנו נשלם על כך שלא נקפנו אצבע למען עיצוב חיים משותפים בשטחים, הוא כותב, או בארץ ישראל השלמה, וכי נשלם על השחיתות שדבקה בנו ככוח כובש. טוב, זו ציטטה מדברי מדיין, אני פשוט לא מקבל את הדברים האלה, אבל רציתי לומר שכל כוונתו הוא לרעיון שלו, לא שלי, להטיל את האוטונומיה על הערבים, תושבי יהודה, שומרון ועזה, באופן חד צדדי, ולנטוש לחלוטין את המסע ומתן כדי להגיע להסכם. אני לא קיבלתי את הרעיון הזה, אבל העיקר הוא שעם ישראל לא קיבל אותו. משום שמר דיין, עם כל הכבוד, הביא את העניין הזה בפני הציבור, בבחירות האחרונות, עשה ממנו את הדגל בידיעה, וקיבל בקושי שני מנדט. בעצם מנדט וחצי, את המנדט השני קיבל על ידי יתרת הקולות. ואנחנו קיבלנו 48 מנדטים עם התוכנית שלנו, לנהל מסע ומתן, להגיע להסכם על האוטונומיה. אז מדוע אני צריך לקבל את הרעיון הזה מידיו של מר דיין? אני מקבל אותו. אינך חושש לתופעות השליליות שמתלוות לשליטה שלנו ביהודה ושומרון? אני מדבר למשל פסק דין ששופט בית הדין הראשי לעבודה היום, פרסם השבוע, לגבי תנאי העבודה שמועסקים פה. אפשר לי מאוד לקרוא, אני באמת נגד תופעה כזו, גם אם היא קשורה ביהודים וגם אם היא קשורה בערבים. צריך להיות יחס אחר. ולדעתי השופט צדק גם במהות העניינים. אנחנו נשתדל לתקן את זה בהחלט. עשינו הרבה לתיקון. אדוני ראש הממשלה, אנו עורכים את הרעיון בערבו של ראש השנה, שהוא גם יום דין. ורציתי לשאול אותך, אם תוכל להתבטא, על חשבון הנפש שלך ערב ראש השנה הזה. חשבון נפש של כל בן אדם הרי קשור בהודעה שהוא עשה איזה שגיאות, אינני יוצא מן הכלל. ואני לא חושב שהממשלה תיתן שהיא יוצאת מן הכלל ולא עשתה שום משגים, בוודאי שעשתה. אבל בדרך כלל אני חושב ששירתנו את עמנו ואת ארצנו בנאמנות ובמסירות וגם בשכל טוב. הנה מעמדה המדיני והביטחוני של מדינת ישראל בזמן האחרון התחזק מאוד. אני לא מתכוון רק להסכמה עקרונית על הקמת שותפות אסטרטגית ביטחונית עם המעצמה ששמה ארצות הברית של אמריקה, ודאי שזה עיסק חשוב. אבל בהשפעת אולי השינוי החיובי הזה, במדינות רבות חוזק מעמדנו המדיני והביטחוני. אין שום ספק שיחול שינוי לטובה ביחסים בין צרפת לבין מדינת ישראל. שום ספק אין בכך. אתה היית מתפלא לו, היית אומר לך, איזו מדינה רוכשת אצלנו כלים מסוימים, ובגלוי, רק את שמה אני מעדיף לא לומר. אני חושב שהרבה מדינות שניתקו יחסים דיפלומטיים איתנו כבר מתכוננות, לא בעתיד הרחוק לחדש אותם. לכן יש תקווה טובה לגבי העתיד, והרקע הזה אני מבקש לאחל לכל אזרחי ישראל ולמשפחותיהם, ובכלל לכל העם היהודי במולדת ובתפוצות הגולה, שנה טובה ומבורכת, שנת קדמה, שנת שלום, שנת אהבת ישראל.